גם אותו אני רוצה. אז הנקודה, אם הפחד הוא לא ידוע, כאילו, דוגמה, בן אדם אומרים לו, מאיימים עליך שלא יארגו אותך, אתה יושב רע לך, אתה אומר, טוב, עשיתי עבודה פנימית, גם אם יארגו אותי זה טוב לי. עכשיו, נגיד לדוגמה, יש לך פחד לא למות ברעב. אתה יושב ועושה עבודה פנימית, אומר, טוב, גם אני למות ברעב זה טוב. ואז פתאום בא לך פחד לא מוגדר. פחד לא ידוע. אז עכשיו, מה הפתרון? ביטחון לא ידוע. אתה אומר לעצמך, כמו נגיד, מה אמרו לך? אמרו לך, עכשיו ישלחו עליך ג'וקים. אתה חושב, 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 לא טוב, ישלחו עליך ג'וקים. הקרבים, הקרבים. אז אומר לך, עכשיו ישלח עליך משהו שאתה לא יודע מה הוא. אז אתה מפחד, אתה אומר, לא משנה מה טוב לי. הבנת? המקיף, יש מקיף עוד יותר גדול. כאילו, כל פעם שיש פחד מוגדר, אתה מתמודד איתו בצורה מוגדרת. אבל אם אתה מפחד ואתה לא יודע ממה, אז מה הפתרון? לעשות, להגיד, אני לא מפחד ולא משנה מה. ללכת למקיף יותר גדול, להגיד, אני עכשיו, כל מה שלא תעשה טוב לי. אבל אתה... את הבנת? זה התבטלות. רגע, את הבנת? אני הבנתי. כן, ואיך, את, איך מגיעים לזה? איך מגיעים? אני יודע שאתה שואל את עצמך, למה אני מפחד? כי אולי יקרה לי דבר רע. אבל למה אני חושב שיכול לקרות לי דבר רע? כי אני חושב שיש רע. אבל האם אני באמת בטוח שזה רע? האם אני באמת בטוח שזה משהו רע? פשוט כל אחד צריך לשבת עם עצמו ולבדוק מה הדבר שאני בטוח שהוא טוב, או אני בטוח שהוא רע. אז אדם שסוף... ואם תפרק את הדבר שאתה בטוח שהוא רע, והדבר שאתה בטוח שהוא טוב, לא תפחד משום דבר. מה הדבר הכי רע בעיניך? תרשום מה הוא. אז אם אדם מפחד... עכשיו תשאל אתך, עכשיו תשאל לך, מי אמר שזה רע? אם תצליח לפרק את מי אמר שזה רע על הדבר הכי רע, אז אתה לא תפחד משום דבר. אז אם אדם, אז זה נכון להגיד שאם אדם חווה חרדה קיומית, זאת אומרת שזה מגלה לו שהוא בעצם עדיין לא עשה עבודה פנימית, נקרא לזה עמוקה יותר, חווה... תראה, חרדות, חרדות, תקשיב, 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 חרדות זה חלק מהחיים המחויבות המציאות. אם אני רוצה לאכול ואני מזדהה עם הרצון לאכול, זה אומר שאני חרד לא להיות רעב. זה מחויב המציאות שלך חרדות. בסוף התהליך מחויב המציאות שלך חרדות. מחויב. זה לא חרדות. גם בסוף התהליך. גם בסוף. אם אני יושב על הכיסא ולא על הרצפה. אם אני יושב על הכיסא ולא על הרצפה. זאת אומרת שאני מפחד ליפול לרצפה. כי מה שאתה יכול לגרזי. ככה ככה ביד לבן תהיה שם. בסוף שאתה בנפרדות תמיד יש לך חרדה. אם אתה רוצה יש לך חרדה. אלא מה? שכשאני רוצה לשבת על הכיסא ולא על הרצפה אני עושה את זה במקום אחר. מה זה עושה? מהמקום שבו אני קודם כל מבין שזה אחד, ואחר כך אני רוצה את הכיסא ולא את הרצפה. ולכן גם כשאני חרד, זה אחרי שאני מבין שזה אחד. זאת אומרת, החוויה של החרדה משתנה? כן. ושל הסבל ושל מה שאתה רוצה. הבנו את הנקודה הזאת? תסביר אתה. תסביר, תדבר. רגע, את רוצה את להסביר? תסביר לי מה הבנת. אמרנו שיש חרדות לא יש מוגדרות. חרדות מוגדרות, קודם כל, שזה ברמה הפשוטה, שהבן אדם יודע ממה הוא מפחד, מפחד ש... זה לא חרדות. משהו, שהקוטו, ש... זה, שנייה, אתה, תקשיב, אתה, אני אומר שהפוך, אני אומר שפחד, שאתה לא יודע, ושחרדה שאתה יודע. לא, אתה, אין לזה משמעות, זה שבספר כתוב, אז אתה עושה את זה כך טיפס, אתה עושה הפוך. מורה מורה שכתוב חרדה, פחד, אין לזה משמעות, זה לא באמת משנה. אתה מסכים איתי מה שעשה לנו? כן, אתה יודע מה משהו שעשה. כן, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו קטן לגבי זה. גם המוגדר, אם תראה לזה, זה לא כל כך מוגדר, זה נראה לפעמים מוגדר, שזה נראה מוגדר, אבל זה... כן, לכן יש פרק בספר שאומר, אין אף אחד בן אדם בעולם שמפחד ויודע ממה. כי אם תשאל עצמך, אבל למה אני מפחד מזה? למה? אתה עושה שיש אתה לא יודע. זה יש, וגם עשינו איזה אפילו וידאו פעם. אוקיי, תמשיכי. יש, תתחילי מההתחלה. יש. פחדים מוגדרים, חרדות מוגדרות ממשהו מסוים, ואז הבן אדם שעושה עבודה רוחנית, התבוננות. הוא יכול להתמודד עם הפחד ממוות, מבעלי חיים, או מבדידות, כל דבר שבן אדם... כי יש לו מול מה להתמודד, אבל אז הוא מקלף עוד לבושים, ופתאום הוא בחוויה של חרדה שאין לו הסבר מה זה בכלל. כי מול מה הוא עומד? מול מה הסברתי? מול כל האפשרויות, כי הוא מבין בעצם שכל האפשרויות בפוטנציאל קיימות כאן ועכשיו. וזה באמת. וזה באמת. הוא מבין שזאת האמת. וזה באמת. שכרגע יכול לקרוא לו הכל, כולל הכל. וזה באמת נכון. כמו כל הטוב, יכול לקרוא לו גם כל נתון מדהים. רגע, אבל בהתחלה תוסיפי עוד דבר. לגבי זה שבהתחלה... כשאתה מתחיל לשאול מחויב אפשרי, זה גורם לך להרגיש יותר טוב. כי אתה אומר, זה לא מחויב שאני... כן, תסבירי את זה גם את זה. כי בקליפות הראשונות, אתה משחרר אמונות שאחזת בהן, שהן
כבר לא משרתות אותך, אז זה נעלם, כי אתה מבין שזה לא מחויב כל מיני... האמונות שגורמות לך להרגיש רע, משתחררות. אבל אז מה קורה? אבל אז פתאום אתה מבין שגם הדברים שאפילו לא חשבת עליהם יכולים להיות אפשריים. האמונות שגרמו לך להרגיש רע, שחררת אותם. כן. אבל אז מה קורה? שגם האמונות שגורמות לך להרגיש טוב, גם הם משתחררו. גם הם משתחררו, כי אתה חושב שגם הם אפשרי שיתהפכו. נכון, ואז אתה בבעיה. אבל אם לא הייתה לך שום אמונה, תסביר לי גם את הנקודה הזאת שהזמנו. אם לא היית נאחז בסופו של דבר בשום אמונה, כי אם בן אדם יחקור עוד ועוד, הוא יבין שאין לו בכלל ממה לפחד, אין לו במה לאחוז שם באמונה מסוימת. כי אם אתה לא יודע שום דבר, כי הכל מתהפך ואז לא יודע שום דבר. כי אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול לפחד. כן, זה ברור, סגור. ואז אתה לא יכול ליהנות. אתה מפחד רק כי אתה יודע משהו. אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול... לא, לא. לא, אם אתה יודע משהו, אז אתה יכול לפחד ממשהו. לא, לא רק זה. אם אתה יודע משהו, זאת אומרת, זה טוב סירה, אבל זה נפחד. אבל אם אתה אומר, אני לא יודע שום דבר, אם אתה לא יודע שום דבר, אז אין מה לפחד. אין מי שיפחד אפילו. אתה אפילו לא יודע אם אני קיים, אז איך אני יכול לפחד? כן. אם אתה לא יודע... נכון. אוקיי, עכשיו נמשיך. אז מה אמרנו? איך נוצר החרדה? אמרנו שיש עכשיו חרדות לא מוגדרות. החרדות הן לא מוגדרות, אתה שואל את עצמך איך אני מתמודד עם משהו שהוא לא מוגדר עכשיו, אז אתה אומר ללכת לצד מקיף יותר גדול, להגיד, להשיג ביטחון לא מוגדר, וזה על ידי הבנת כן, אבל זה קונספט, נכון? זה מקיף? מה, אם יש לך פחד מוגדר, אתה מביא פתרון מוגדר, אז עכשיו בחמו לחרדה לא מוגדר, אתה צריך להשיג מקיף לא מוגדר, מה זה אומר מקיף לא מוגדר? נכון. איך את יכולה להגיע למצב ששום דבר לא יפגע לך, אם לא תהיה קיימת? אם לא תאחזי בשום דבר, זה כאילו התבוננות עוד יותר פנימית. בסיפור של רבי נחמן על הבעל תפילה, הוא מסביר שהמדינה של הממון, איך היא התקרבה למלך? בגלל שהיה להם פחדים מהגיבור. למה בן אדם רוצה כסף? כי הכסף מייצג את הביטחון. אבל למרות שהיה להם מלא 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 כסף, המון כסף, אף על פי כן הם פחדו מהגיבור, היה להם את הפחדים של החרדות. ורק כשהם, ואז מה אמר להם הבעל תפילה? אמר להם, אין בעיה, בואו תחפשו מאיפה הגיבור לוקח את הכוח שלו, והם חשבו שהם עוד ילחמו בו. אז אמר להם, אתם רואים, שם, משם הגיבור, שם זה החרב שלו, בואו קחו את החרב ותנצחו את הגיבור. שזה בעצם אומר, תנסה לברר מאיפה מגיעים החרדות שלך. ואז אתה תדע גם איפה מגיעים החרדות שלך, אתה תפגוש את המלך, ואז אתה תהיה בחרדות, ואז אתה תהיה בשלום עם הגיבור. הבנו את הנושא הזה? אני רוצה שתפגוש מן אדם שהוא כבר יש לו פחד ממוות, ותגיד לו, תשמע, אין בעיה, תעשה מקיף יותר גדול. לא נראה לי בחיים, אני מכה בתור אחד שחווה את זה במשך שנה. אתה הצעת מזה בסוף? כן. אז למה אתה חושב? למה? זה קרה. לא בגלל שהייתי חכם גדול. סבלתי שנה שלמה, היה לי סיוטים בלילה, פחדתי לישון. אמרנו, זה היה בגיל 11, לא צוחק. שנה שלמה. וזה פתאום נגמר. אם אתה רוצה לראות שאני מדבר עם אנשים שיש להם פחד מוות, ואני מוציא אותם מזה, מה שאתה צריך לעשות, זה כל פעם שמישהו בא לפגישה, תקבע גם אתה פגישה מהצד. כל פעם שאני פוגש מישהו, תקבע גם אתה פגישה בו זמנית, אז תראה שאני עושה את זה. הבנת? אמרת, אתה רוצה לראות. פשוט תבוא כשיש פגישה עם מישהו בחרדות, ותראה, זה הכל. אני רוצה לראות שתגיד לך. אז תראה, תעמוד, תראה, זה הכל. בואי, בכיף, נו. כן, תסביר. כשבן אדם מתחיל, עושה דרך רוחנית. אם הייתי מפחד או מה שאתה מפחד, תקשיב. אם אני מפחד או מה שאתה מפחד או מה שהוא מפחד, אני באמת לא יכול לעזור לך. אבל אני לא מפחד. למה? כי אני דפוק. תלפה, מה שאתה רוצה. גם אני לא מפחד. בסדר, אז אם אני לא מפחד, אז אם אני לא מפחד מהדבר שהבן אדם מפחד, אז אני גם לא מפחד להגיד לו שאני לא מפחד. הבנת? ואז אם אני לא מפחד, אז אני אומר מה, הוא לא מפחד, גם אני לא מפחד. אני צריך לחשוב הפוך. כן, מה את אומרת? כשאדם מתחיל לחפור ולבדוק מה קורה אצלו, אז הוא מבין שהכל אפשרי, אז גם אפשרי שיהיו דברים לא טובים. אוקיי. דברים שיעשו לו רע. למה? כי זאת. כי הכל אפשר. כי זה באמת ככה, כי זאת באמת, זה באמת ככה. בגלל הפוטנציאל הכל קיים. זוכר, צבעתי לך, כן, כן. למעשה זה הבעיה של ההתקשרות. ברגע שאתה קשור למשהו, אז בגלל זה יש פחד, אולי. גם. אז כאילו לשבור את ההתקשרות. נכון, רגע, ומה אנחנו אומרים, מה אתה צריך? לעשות מקיף יותר גדול, להגיד, להגיע למצב שאתה אומר, לא משנה מה יקרה לי זה טוב. או במילים אחרות,
בוא נגיד ככה, גם אם אתה, נגיד בן אמר, אני לא מסוגל להגיד שלא משנה מה יקרה לי זה טוב. לא מסוגל? אוקיי. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, רגע, תעצור. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה מעצמו, אתה לא תגיד שזה רע. ואתה אומר, אבל איך אני יכול להגיד שמה שיקרה זה טוב? אוקיי, אתה לא יכול, או לא יכול. אבל אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, האם אני בטוח שזה רע? האם זה באמת רע? אז מעצמו אתה תשחרר את כל הפחדים שלך, זה מעצמו יקרה. מה הבנת? שבן אדם ביום יום, אם הוא יהיה אמיתי עם עצמו, בכל דבר, אז וישאל את עצמו על כל דבר, האם זה מחויב, אפשרי, האם זה באמת רע, האם זה באמת טוב, על כל דבר, אז גם אם תבוא צורה של פחד או של חרדה, חושה כזו, חוויה, אז מעצמו זה לא יוגדר כרע, לא יחווה, זה יחווה כן כפחד, אבל זה לא יוגדר כדבר רע. כי תהיה הבנה שזה לא בהכרח. אני רוצה לחדד את זה. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת זה פרספקטיבה של היום-יום. כשאני רואה דלת, אני יוצא בדלת, כשאני רואה קיר, אני לא יוצא דרך הקיר. בסדר? אתה אוכל את האוכל ולא את השולחן. זה הפרספקטיבה של היום-יום. אבל בו זמנית, ואם אתה בטוח שיש פה אש, אז תברח. אבל בו זמנית, תהיה במודעות שאתה רק מאמין שיש פה אש, ואתה רק מאמין שאתה צריך לברוח, ואתה רק מאמין שאתה בורח. זה הרעיון. אתם מבינים את הנקודה? כי אם לא, אז אתה תגיד, אין פה אש, ואז אתה תישאר ותשרף, שאולי זה רע בסדר. אני לא אגיד באופן מוחלט שזה רע, כי לא באופן מוחלט זה רע. אבל אף על פי כן זה נקרא אחדות שקרית. כי אתה נכרז בזה שאתה לא יודע. אבל מתוך הלא יודע, עכשיו מעצמו אתה הולך לבורח מהאש. אבל אתה עושה את זה מתוך מקום של לא יודע. יש בן אדם שאומר, אני לא יודע, אז אני לא בורח. אבל מישהו שאומר, אם אני לא יודע, אז אני לא בורח, זה בעצם אומר שהוא באופן מוגדר לא יודע. אז אומרים, אם אני לא יודע, אני לא אברח. זאת אומרת, אם אני לא יודע, כאילו הוא אומר, אני לא יודע. זאת אומרת, הוא מודע לזה שהוא לא יודע. אז אומר, אם אני לא יודע, אז זה נוגד את הלברוח. אז אני לא אברח. כאילו הוא באחדות שקרית. אבל אם אדם אומר, אבל אם אדם באמת לא יודע, אז מעצמו הוא בורח. שיב, עכשיו אין פה פיל שעודף אחריך, אתה לא בורח. אתה לא יודע שיש פה פיל. נכון? נו. אז אתה לא בורח, לא מזה אחדות שקרית. לא, אתה לא הבנת, אתה לא הבנת. לא, אני הבנתי. אתה לא הבנת, אני אסביר. אני התכוונתי למשהו אחר. אם בן אדם רואה אש, ואומר, אני לא יודע, אני לא בטוח שיש אש ולכן אני לא אברח, אז קודם כל אולי זה טוב. אבל אני אומר, שאם בן אדם אומר, אני לא יודע שיש אש. אז הוא משקר את עצמו, אבל הוא רואה אש. לא, נגיד שאומר, אני לא בטוח, אני לא אברח. מה? נגיד שאומר, לא בטוח, לא אברח. שנייה, תקשיב, הוא אומר, אני לא בטוח, לא אברח. מה זה בעצם אומר? שהוא אומר שכאילו הוא מודע לזה שהוא לא יודע. הוא מודע לזה שזה אחד. הוא באחדות שקרית.